שלום עליכם חברים יקרים. אז רבים ראו את הסרטון שדן ואנוכי עשינו על חנה מרון. מי שלא ראה את זה, בקיצור רב, דן קיבל טלפון מאישה, מה הגדירה את עצמה בטלפון כחילונית גמורה, והיא אומרת לו, ראיתי בחלום קבר עם צעיף מתנופף עליו, ושמעתי את חנה מרון אומרת לי, תגידי להם שיגידו עליי קדיש. דן טיומקין שאל אותה, אז למה את פונה אליי? אז היא אומרת, ראיתי בטלוויזיה שאתה קשור עם אורי זוהר, והוא אומר קדישים על כל מיני חברים שלו וכולי, זה הראו שם בטלוויזיה, אז תגידו. אז הוא אומר לי, הוא מצלצל אליו ואומר לי את זה, ואני, תוך כדי בו, טוב, תמצא את התאריך שהיא נפטרה, ואז פתאום אני נזכר, אומר, רגע, הרי אני אומר עליה קדיש. ואני פותח את הרשימה, יש רשימה עם הקדישים, ואני רואה חנה בת יצחק, בית סיוון, והשנה שכחתי להגיד עליה קדיש. למה? כיוון שבן דודה שלי נפטר באותו יום, באותו בית סיוון, ונסעתי לקיסריה יד בנימין, והייתה הלוויה שם, ואני, היו טרדות ושכחתי להגיד עליה קדיש. ונתן לי זעזוע עצום, נתן לי חיזוק עצום בעבודת השם. זה מאוד מעניין, הרי למה אני אומר את הקדישים? כי אני יודע, כתוב בתורה שזה עילוי לנשמה, שהנפטרים. אז מה לא ידעתי? כן, יש הבדל גדול. אתה יודע את זה בשכל, שאתה מקבל פתאום מסר ברור בעולם הבא, שזה, והיא מבקש שיגידו קדיש. אז עשינו את הסרטון הזה, קיבלנו המון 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 תגובות. וחלק גדול מאוד מהתגובות האלה מבקשים אם אני יכול לומר עליהם קדיש. אז אני רוצה לומר לחברים העיקרים, זה בלתי אפשרי, זה פשוט בלתי אפשרי טכנית, זאת אומרת, אני היום כבר אומר, יש שבועות ולפעמים ימים שאני אומר הרבה מאוד קדישים. זאת אומרת, אני אומר להרבה נשמות, אומר את הקדישים האלה. אבל יש פתרון הלכתי פשוט, זה כתוב בהלכה, זה לא המצאה, זה לא דרשות, זה לא רעיונות, כתוב בהלכה. ואני קורא את ההלכה מהספר פני ברוך, אבלות בהלכה. וכתוב כך, וזה פועל, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ד' אמות של הלכה. אם זה כתוב בהלכה, כך העולם פועל. אומרת ההלכה הקדושה שלנו, אם אין לו קרובים שאומרו קדיש בעבורו, אנשים לפעמים לא יכולים להגיע למניין, קיצור, סיבות שונות ומשונות, סוחרים אחד שיאמר קדיש בעבורו, ויותר זכות לזכור בשכר משיאמר בחינם. למה? כתוב בתורה ששלוחו של אדם כמותו. אז השליח, כשהוא משועבד לתפקיד, הוא מקבל איזשהו שכר על זה. ואתה סוחר אותו עד שאומר את הקדיש הזה, אז זה ממש שלוחו של אדם כמותו, זה כאילו אתה עצמך אומר את הקדיש. וזה מחייב את היהודי הזה שקיבל את זה כתפקיד, שהוא מקבל על זה שכר. לכן, כל אחד ואחד, בלי שום בעיה, יכול למצוא יהודי, כדאי למצוא כמובן אדם ירא שמיים, ואדם שאולי גם דחוק בפרנסה, אז אתם גם עוזרים לו, והכל לעילוי נשמת הנפטר. הכל מועיל לנשמת הנפטר, הצדקה שאתם עושים, וזה שהוא אומר עליכם, על האדם הזה קדיש, זה ממש כאילו אתם עצמכם אומרים את הקדיש הזה. אז כתוב, יותר זכות לזכור בשכר, וצריך שהשכיר יאמר את זה בבוקר, יאמר קודם התפילה, זה כבר הוא יודע בעצמו מן הסתם, תגידו לו את זה גם, שכל הקדיש הוא שיאמר בזה היום, עילוי נשמת פלוני, ויהי נועם וכולי. ויש עוד כמה סעיפים בהלכה הזאת. אבל חשבנו שלזיכוי הרבים, אז זה מאוד מאוד מועיל לנשמות, וזה פתרון קל ופשוט, וכל אחד יכול למצוא את האדם הזה שיזכור אותו על מה לעשות את זה, ויהיו לנשמה, ובעזרת השם נזכה לתחילת המתים בקרוב, אמן ואמן.